ተመልካቾቻችን እንዴት ናችሁ? በተከታታይ ወደምናቀርበውና የሽ አልማ ለዳበር ወደተሰኘው ዝግጅታችን በድጋሜ እንኳን ደህና መጣችሁ። ለዚህ ፕሮግራም የተጋበዙትን እንግዶቼ ላስተዋውቃችሁ። ተናስተልኝ እንግዶቼ እስኪ ስማችሁን አስተዋውቁን። እኔ ትግስት እባላለሁ። 17 ዓመቴ ነው። ያፎ ነው የምኖረው። በነደሳ ነው የምማር። ጥሩ። ሊዮ ማኒ በኪታ ኸት ስምንተኛ ክፍል ማለት ነው። ከት ነፎ ሚበትያም אני נועה מבתיאם גם, חוד של יור, הגדולה. סיימתי בית ספר. זהו. תראו נאום גילי, תמלכת שו צ'אצ'ן, יזהרו רעס, יתיופיה יהודהוינן בתלי, בתאמן נגגרי, נא אווזה גבי, ודהונו רעס נאו מנלפו, רעסום פוליס, פוליס ובדמו משתה ברעסטו. סלזי, እዚህ ካሉት እንግዶቼ ወጣት ተማሪዎች ጋር ለግማሽ ሰዓት ያክል ስለ ምሽታ ስለ ፖሊስ ፖሊስና እኛ ፖሊስ ስለ ፖሊስ ያላችሁ ግንዛቤ በሚመለከት ስፋ ያለ ውይይት እናደርጋለን። አብራችሁን ተከታተሉ ዘንድ በድጋሜ እጋብዛለሁ። እንግዶቼ ትግስት፣ ሊዮርና ነዋ እንኳን ደህና መጣችሁ። እንግዲህ የዛሬው ርዕሳችን ፖሊስ ነው። ፖሊስ በእንግሊዝኛም ፖሊስ ነው የሚባለው። ያው በእኛው ቋንቋም ሲተረጎም ፖሊስ ነው የሚባለው። በብራይስ ደግሞ ምሽታራ። ትግስት፣ ሊዮር፣ ኖዋ ፖሊስ ሲባል ምንድነው የምታስቡት? ምን ማለት ነው? እንዴት ነው ፖሊስ የምትተረጉሙት? ፖሊስ ማለት ምንድነው? ትግስት እኛ ባንቺ ለምር እኔ ፖሊስ ሳይስ ፖሊስ ማለት ምን ማለት ነው? ወራ በኋላ እንመጣለና ፖሊስ ምን ማለት ነው? እኛን የሚጠብቁን። እሺ ሌላስ? ፖሊስ ጠባቂ ነው። ሌላስ? እሺ ሊዮር ማዘ ምሽታራ ብሽ ብለኻ? ምሽታራ זה כוח הגנה מאוד מפחיד, כי יש הרבה פעמים שאתיופים יצאו נפגעים ופצועים מאירועים ממשטרה. ו... מה זה אירועים ממשטרה? בוקס? גם. גם היו מקרים כאלה. אוקיי, נועה, תעזרי לו. אני חושבת ש... אחת מגדירה משטרה. משטרה נועדה להגן על כולנו. על כל האזרחים במדינה. זהו, אני מרגישה שזה משהו שצריך להגן. כן, אני מרגישה ביטחון. אוקיי. כאשר את רואה משטרה, על מה את חושבת? אני חושבת שאולי קרה משהו, קרתה איזה בעיה, צרה, בגלל זה הם הגיעו. אני שם חושבת שקרה משהו רע. אוקיי. ליאור? מה אתה חושב שאתה רואה משטרה, אם זה מרחוק, אם זה מקרוב, או שאתה שומע משטרה? על מה אתה חושב ישר? אני מרגיש פחד, בעיקר. פחד זה הרגשה. אתה חושב, חושב זה לחשוב, זה משהו. פחד זה תחושה רגשית. נכון. עכשיו, אני רוצה את השכל, את השכל, את החשיבה. על מה אתה חושב? כמו ש... נו, אמרה? אני חושב ממש... קרה משהו, אולי קרה משהו, היא אמרה. על מה אתה חושב? אני ישר חושב, מה קרה? על אהבה? אני חושב, מה קרה, למה הם פה? האם יש סכנה באזור הזה ש... ואני לא אמור להיות פה? זה כעיקרון מה שאני חושב. תגס, מה את מרגישה? כאשר את רואה משטרה, פועלת בסביבה, באזורים, או שאת רואה, איזו תחושה, איזו הרגשה יש לך? הרגשה של שמחה? לא, פרט פרט מהסייני. למה אמרת, נסנסה את שאו, לא תראו נגרו לזה עם אתום. עניין אמרת, זה לא למקום.
ወይ ወስደው ደብድበው ይመልሳሉ። ስለዚህ ፍራት ነው። ወላጆች፣ ተመልካቾች ተመልከቱ እንግዲህ ፖሊስ እንዴት ነው የምትተረጉሙት? ፖሊስ ማለት ምን ማለት ነው? ፖሊስ ስታዩ ምን ይሰማችኋል? ፖሊስ ስታዩ ምን ታስባላችሁ? ፖሊስ ስታዩ ምንድን ነው የምታዩት? የሚሉትን ጥያቄዎች ነበር እና ሶስቱም እንደመለሱት እና እንደተከታተሉት ፖሊስ ማለት ከሁሉም በፊት ያው የሀገሪቱን ዜጋ ደህንነት ስነ ስርዓት የሚጠብቅ ነው። ከዛ ውጭ ግን ፖሊስ ሳይ ፍርሃት ፍርሃት ይለኛል። ፖሊስ ያለ ምክንያት አይመጣም። ፖሊስ ዝም ብሎ አይመጣም። የሆነ ችግር አጋጥመዋል ማለት ነው የሚሉት ሀሳቦችና የስጋት የፍርሃት የጭንቀት ስሜትም ጭምር ነው የሚሰማን ነበር ያሉት። እንቀጥል። ፖሊስ ለመጀመሪያ ጊዜ ያያችሁበት መቼ ነበር? ሊዮር መታይ ራይተ በፓም ርሾና ፖሊስ በየት ዘጊል ወላይት ካፓስታ ፓም ልሾቴር ፖሪም אני לא יודע, אני זורק לך רעיון. מתי ראית, מתי שמעת על פוליס, על משטרה? שמעתי על משטרה בגיל מאוד קטן. זה אומר? באיזה גיל? בגיל 4 ו-5. אני שמעתי מסיפורים שמשטרה מאוד עוזרת ומאוד מגנה על אנשים. זאת אומרת סיפורים חיובים. כן, סיפורי גבורה של שוטרים. מאיפה שמעת את זה? מכל מקום, מהגננות, ממורים, מכל מקום. אוקיי. זה פעם ראשונה שאתה שמעת, אז מה חשבת אז? מה חשבת אז? ושגדלת קצת, התבגרת, איך אתה, איך ראית בהמשך? האם מה שחשבת, מה שאמרו לך, מה שסיפרו לך, זה מה שבהמשך גם הבנת וראית? לא. בגיל קטן אמרו לי שמשטרה עושים רק טוב, ואמרו רק דברים טובים על המשטרה, ושגדלתי הבנתי שהם לא עושים רק טוב. יש שוטרים שלא אמורים להיות בתפקיד ולא אמורים להיות בעבודה הזאת. איך אתה מסביר איזה שוטרים הם? כאלה שלא אמורים להיות. למה? כי הם עושים דברים שמשטרה, שהיא כוח שבא להגן, לא אמורה לעשות. כאילו, הם עושים דברים להפך, כאילו, הם הפושעים פה. הפוליסוצ'ון. פוליסוצ'ון, המשטרה, בעצמה פושעים, אתה אומר? כן, יש כאלה, אני לא אומר שכולם. אבל יש כאלה שכן ככה, ובאמת זה דבר שלא אמור להיות ככה. תגיד, את שומעת מה הוא אומר, נכון? את יכולה להוסיף או לחשוב אחרת? כי מתי, השאלה, אותה שאלה, מתי בפעם ראשונה שמעת על משטרה? מתי ראית בן אדם עם מדים, עם כל היוניפורם שלו, משטרה? ואיך הייתה התחושה? איך הייתה הרגשה? או מה חשבת אז, אם את יכולה להיזכר? ומטסת הוא שיקולה, מג'מנריה גזי פוליס יסם משהו, יאישו, בית שנברה. יעני, מן תסמש, יעני, מן אסב סבא פוליסוץ'. אני היותי כספרנו. אני היותי כספרנו. יתניהו ספר, יתניהו ספר. אני מנורו, יפונו, אבל... יעני, יפונו. יפונו מנורו. אנחנו לפוליס מנם בזה אלפן. למן כזה צ'ק צ'ק, לדוויד מנם סללה. ሁሉ ዘነም ያልፈተኝና ለምን አንድ አንድ ጥሩ ነው ሁሉ ዘከዘ ስለመጡ አይዞሽ ማቶ ታላጊ ቸኪሉ ለፋም ነው ማረ ቸኪሉ ሸቶፍሽ ተምሽታራ ቸኪሉ ሸኻ ከን ሸኻ ለገና ለኑ ምፕላን ሸምራይን አባል ፋሚም እምኪሉ באים סתם עוצרים ילדים, כאילו, סתם יושבים בגינה, לא משנה מה, אבל כאילו, רואים אתיופי נגיד, באים ועוצרים אותו. לא שואלים אותו בכלל. מה קרה? עולה עניין מטעלן. תמלכת שוט שנגידי, סלפוליס, יסמת שוט מצ'נו,
ያያችሁት መቼ ነው? ምን ሲባል ነው የሰማችሁት ነው እንግዲህ። በአጠቃላይ በራሳችን ቋንቋ እያወሩ መሰለኝ። ግን ለማንኛውም እንግዲህ በአደጉበት አካባቢ ከሊኦር እንዳለው ገና ከጋን ከመዋለ ህጻናት ጀምሮ በትምህርት ቤትም ስለ ፖሊስ በጎ አመለካከትና አስተዋጽኦ በጎ አስተዋጽኦ እና ጀግኖች እንደሆኑ ነበር የተረዳሁት ነበር ያለው ሊኦር። በኋላ እያደግኩ ሲሄድ ግን ያኔ ያሰብኩትና ያኔ የነገሩኝ በትክክል አልሆነም። እንዲያውም ወንጀለኞች ሳይቀሩ ሁሉም አይደለም፣ ሁሉም ፖሊሶች አይደሉም፣ ግን አንዳንድ ፖሊሶች ወንጀለኞችም ጭምር ናቸው። የሰው መብት የሚዳፈሩ ሰውን የሚጎዱ ጥቃት የሚያደርሱ ፖሊሶችም አይቻለሁ ነው ያለው። ትግስትም በተመሳሳይ እንዲያውም አንዳንድ ወጣቶች ተማሪው ልጆች ማለት ነው መንገድ ላይ እያቆሙ እየፈተሹ እያሰሩ ባልሆነና በአግባብ ባልሆነ መንገድም እንደዚህ ሲያበሳብሱም አይቻለሁ ነው ያለችው። ኦኬ ኢማ ነሕኑ ክባር ሚትከድሚም ኢትካልተም ሊንጓ አሁን አሁን እንዳልሽው ትዕግስት ወደኛ መተሻል። ወደኛ ማለት የኛ ኢትዮጵያ ይሁዳውያን ልጆች መንገድ ላይ ያቆማሉ፣ ይፈትሻሉ። እስቲ መቼ ነበር የመጀመሪያ ጊዜ የእኛን ልጆች ወጣቶች ምን ሲያደርጉ ነው ያዟቸው? ምን ሲያደርጉ አይተው ነው የጠየቋቸው የመረመሯቸው? ለምንም ባያረጉም እኮ መጠው ቀለሙን አይተው ማለት ነው ዝም ብለው ይፈቱሽ። ምንም ባያረግም ጥቁር ነው አዝ መጥፎ ነው የሚያስቡ እነሱ ከን መጥፎ ከን ነው የሚያስቡ። ሊኦር መሸ አምራ ትዕግስት בגלל הצבע העור, בגלל שהוא רק אתיופי, אז עוצרים, שואלים, בודקים, חוקרים, סתם, כאילו בא להם. זה מה שהיא אומרת, אתה מסכים לאמירות שלה, למחשבות שלה, למה שהיא אומרת? כן, ברוב המקרים זה ככה. לרוב המשטרה קולטת אותנו בתור פושעים, ו... אנחנו פשוט בעיניים שלהם אנחנו יותר בולטים ו אין עוד מה להגיד. יש מה להגיד. נועה, תעזרי לו. אני חושבת שזה לא נכון שכל מי שהמשטרה תראה תרצח, אבל מסתי במה עניין נאורה? מסתי אולי להיות שגובו זה עניין להיות שעשה שוקם כעת שלנו ולא נסת נראה את שום ג'מלה. אני חושבת אבל שכן יש גזענות בברית? באמרניה? מה? באמרניה מורת? מוקרי? באמרניה? לא יודעת. אוקיי. אני לא יודעת. אני חושבת שכן יש גזענות, וכאילו אני גם חוויתי את זה, נגיד שסתם הייתי עם חברים שלי, ופתאום המשטרה הגיעה אלינו, והם מדברים לא יפה, ואנחנו לא בעייתיים, או שעשינו משהו, או שקרה משהו. סתם, הגישה שלהם פשוט, איך שהם באים לאנשים, זה כבר לא יפה. את יכולה להצביע על איזה דוגמה ספציפית? כי ניסית להגיד, אבל תפרתי את זה איפה, מה בדיוק. למשל, אני הייתי עם חברים שלי, מתחת לבית שלנו. סתם יושבים, מדברים, לא עושים בלגן, שטויות, רעש. לא עם בירה, לא שתייה, כלום, יושבים. מגיע לנו שוטר, טק, תביאו תעודת זהות. לא עשינו כלום, יושבים. בלי רעש, סתם חברים מתחת לבית. למה? מה עשינו? למה אתה רוצה תעודת זהות? אין סיבה, תוציאו. ואנחנו חייבים להקשיב, כי זה מישהו שהוא מעלינו. זה מישהו שאמור להגן עלינו, אז אנחנו ישירות כאילו מוציאים בסדר. שואלים אותנו, למה אתם כאן? למה אתם יושבים כאן? תתפזרו, תלכו לבתים שלכם. ואנחנו לא עשינו כלום. מה היה קורה? במקרה אתם הייתם ילדים טובים, אני מבין. כי לא התנגדתם ולא אמרתם מה פתאום, אנחנו לא מראים לכם תעודה זאת. אם היו ילדים אחרים בגילכם ואומרים להם, אנחנו לא מוצאים תעודה זאת, מה פתאום, והיו מתווכחים איתם, מה היה קורה? אני שמעתי גם על מקרים כאלה שאנשים סירבו לה בתעודת זהות והייתה אלימות. גם מצד השוטרים, וגם מצד
הילדים שישבו. כי שוטר ברגע שהוא רואה ילד שמתנגד לו, וכמובן שגם הילד אתיופי, אז יש לו סיבה, כביכול לא באמת סיבה, אז הוא ישר מתחיל להשתמש באלימות. כי כרגע יש מישהו שמסרב לו. והם תמיד חושבים שבמעמד למעלה, אז כאילו אתה לא יכול לסרב לשוטר. תגיד, יש לך מה להוסיף? מה אתם אומרים לגן עלי? דיו בקה ועצ'ו, ישו? לא, לא, אני זה מה אתנו, זה מיית הגורדנית שגרת הקמת שהיה. מנה מתת מנמנו גם הנברנם, מתו. סוד דוולו, כזה בוטה, תנצ'ה שתצ'ואן, בזו סוע לא מנם בלו. תודה זאת מנמנם תו בלו מנבר. אני אדם אמנם על הרגנם, אז סתן עצ'ו. כזה בוהלה, היו? היו, הידו. למנות הזה מתקמת אמנם בלו, ודה ותצ'ו דוולו, הידו. ተመልካቾቻችን እንግዲህ ይሄ በብዛት ምን ሰማው ነው በብዛት ምን ያው ጉዳይ ነው ብዙ ጊዜ ብዙ ወጣቴኛ ወጣቶች በዚህ መልክ ነው ቅሬታቸው የሚያሰሙት ፖሊስ አላግባብ በየቦታው በሰፈራችን በቤታችን በአካባቢያችን በመንደራችን የመጡ መታወቂያ ይሉናል ለምን ቤታት ገቡም ይሉናል እነሱ ነበር ሁሌ የሚጨቀጭቁንና የሚረብሹን እና በዚህ አግባብ የኛን መብት እየገፈፉ የኛን በጥቁርነታችን በቀጣ እኛ ጥቁሮች በመሆናችን ብቻ ኢትዮጵያ ይሁዳን በመሆናችን ብቻ በእኛ ላይ የኛል ጫና ያርጉብናል ያሉት አዲስ ነገር አይደለም ሁላችንም በአብዛኛው ወጣቶች እየሰማነው ነው እየተከታተልነው ነው እና እናንተም እየተከታተላችሁ እንዳላችሁ ተስፋ አደርጋለሁ عشان ኢምሃዩ ማጽም ለخم ሊስናደብ በመሽጣራ כדי לעזור להם, כדי למנוע את כל ההתגרויות הייתם מסכימים? היית מסכים? להתנדב במשטרה, אם היו מבקשים? מצד אחד יש את הצד שאומר כאילו יש אנשים שעושים את זה לא בסדר ואתה צריך לעשות את זה טוב ולעזור ומצד שני אני חושב גם ש אנחנו לא צריכים לעזור, אתם צריכים לעשות את העבודה כמו שצריך. זה לא שאנחנו צריכים לבוא ולתקן אחריכם. אוקיי, ליאור, סמית שאלו, והלאה, את המלכת שעצ'ן, מנה נדל כנגרת שואלן, תגיס, אם היו מבקשים, מציעים לך להתנדב בתור, בהבנה חיובית, כדי לעזור להם, כדי לסייע להם, כדי למנוע ויכוחים בין העדה ועם המשטרה, אם היו מבקשים ממך להתנדב? על הדרגום. אתה דרגום, את שרש. על הדרגום. לא. למה? לא ינסו לבסמל וסלפה לגן. גן הנסו נסעת שעון לא. אהון ננסו בעלו בית ויש כותב בקאולי יוזר ש... כן. שעולש. נדרגן, אבל נזינו. אישי. השאלה ששאלתי את ליאור בטגסט, אם היו מבקשים, מציעים לך להתנדב, כחלק לקרב בין העדה ולמשטרה, היית מסכימה? הייתי מסכימה. אני חושבת באיזה מובן, באיזה... כן, באיזה תנאים? אני חושבת שמצד אחד אני מבינה את הצד של המשטרה, כי אני מבינה שבסופו של דבר, כאילו, הם פה כדי לשמור עלינו, ואני גם מבינה את הצד של העדה, כי העדה כרגע מאוד מאוימת מהמשטרה. אוקיי, זה שעת משתלבת, זה שעת נועה מתנדבת, ומה זה יעזור לעדה? אולי הם יראו שכשיש מישהו מהצד שלהם, כאילו אתיופי, שמנסה כאילו לעזור ולהראות, ולא רק מפקח על חוקים בצורה שהיא מעליהם. מפקח או שוטר? תפקיד לא מפקד. כאילו התכוונתי שאם הם יראו שיש מישהו שלא רק בא והוא בא מעליהם, כאילו שהוא ברמה שלהם, הם מרגישים שכאילו מי שלהם. אוקיי, בצד שני, יש גם שוטרים של העדה, מאות, מאות. אז איפה הם? איפה הם את חושבת? איפה הם אתה חושב? יש כמעט אלף, אולי יותר. אולי יותר. איפה הם?
כאילו, דעתכם, כאילו, מה אתם חושבים? זה לא, אנחנו לא... כי נועה אומרת, אז כן, היא הייתה מסכימה להתנדב בתנאי שכן, יהיה לה תפקיד. יהיה לה תפקיד, ותפקיד כאילו של... שיש לה השפעה, ויכולה להשפיע על האחרים, נכון? לא בתפקיד זוטר, אלא בתפקיד קצין או בדרגה כלשהו שיכול להשפיע. עכשיו, יש קצינים גם מהעדה. שאלתי, איפה הם? לדעתכם, כאילו, תדמינו. אז למה קורה דבר כזה? כי יש לנו לא מעט שוטרים יוצאי אתיופיה במשטרה. אבל עדיין הקהילה מאוימת. עדיין, כמו שאתם מסבירים לי, כמו שאנחנו שומעים, עדיין היחסים בין בני הקהילה ולמשטרה הוא קטסטרופה, אפשר להגיד, קשה ביותר. עם הזמן מקווה לדבר גם על זה. אז למה זה קורה אבל בכל זאת? תגיס. פוליסות שמלתנו יניות, הוושעות שמלתנו מגז בפלוגון, מגזי צ'לום. למן סרטון תתו, לניה ולא מגזי צ'לום. אני אין לזה נמסל. סרטון שלו עונה? כן. סרטון גידי... לניה הישמום להלפיות שלו, מישמום למעלה, לגש בסרים. עד הלן? אה. את המלכת שאת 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 המלכת הוא גידי. ואנדה בכל, הנה, הייתה יקוד שאותי, יקה, גידי. ננטה קניגה עברת שהוא, סקלקלת שהוא סירו בפוליסינטם, או אם דוגמא ברדת פוליסינטם. קניגה עברת שהוא סירו בטבלו, מנטרלת שהוא נבר את היקוד שהוא, סוסטו מתלעי מסרסטות, תמססה ימנו, תקרן ימנו. ברגית, נועם דלת שהוא כהונה, לדהננת תבקה, לסרעת תבקה, להזב תבלו, מדרג סרע. עסקו נדרס, ותלי דגמו הלפינת יעלו, הלפינת יעלו בוטה כתסתן, וכעד עניינן ילבר יעלת שום. תגיד דגמו, זרו זרו, איתופיה הפוליסות שבינורום, בינורום, ברגת הנה על הרגום יעלת שום. צ'רש, מן בוטה נראה יעלת שום, תגיד סתה על המנמלה, על הדגמת שום. מן בוטה נראה לדרגום, ית בוטה נדמתי לגלי בועלה נעת עלן. ግን ለማንኛውም ፖሊሶቹ እኛ ፖሊሶቹ ያሉ ግን ለምንድን ነው ታዲያ ዞሮ ዞሮ ቅራኔው እየተባባሰ ሄደው ቅራኔው ለምንድን ነው የማይሻሻለው በየጠይቃት ደግሞ ዞሮ ዞሮ ያለቆቻቸው ተዛ ስለሚፈጽሙ የተባሉትን መመሪያ ስለሚፈጽሙ ማድራት ቢፈልጉም የግድ ተገደው ያለውን ስርዓት የተባሉትን መፈጸም ግዴታ ይሆንባቸዋል ነው ያለችው ሊዮር נגיד בעוד 3-4 שנים, עכשיו אנחנו רואים שיש דיונים, מפגשים בין בני הקהילה למשטרה. מדי פעם אנחנו שומעים. עכשיו, איך אתה רואה בעוד 5 שנים, איך אתה רואה היחסים בין בני הקהילה למשטרה? הוא ילך ויקטן, יהיו לאט לאט יחסים טובים, או... איך אתה צופה? לפי מה שאתה רואה עכשיו, מה שאתה חושב עכשיו. אני חושב ומקווה שבעוד כמה שנים המצב ישתפר. שנים? תזרוק מילה, מספר? 4, 5, כן. שאתה תהיה בצבא בעצם. כן. בסופו של דבר תהיה בצבא. לא במשטרה, אבל בצבא. כן. נכון או לא? כן. אוקיי. המצב יהיה, אני חושב, יותר טוב. ותהיה פחות אלימות ופחות איומים ו... בלפות גזיית, ותעשו ותעתות שמגלות ואותו, אדמה דרגעו נבר, אדמה מעלית, הפגנה מעלית לו. אנדן ישראל הרן, למן אותו, ולא תקוטו. למן אותו. אנדן אותו דמו, בסוץ לנבר בצ'ו, צ'יגס לנבר בצ'ו, ולידות שלנימותו, ስለሚጨቁራቸው ብዙ ጊዜ ብሶት ስለነበራቸው ነው ብሶታቸውን ያወጡት እና ከዛ ጊዜ ጀምሮ በመጀመሪያው በኋላም የነበሩት አድማዎች አፍጋና እንዴት ነው መታዩት? አገልባ አፍጋና ሆነ አኔቲ ባትም በአፍጋና
אז איפה? בתל אביב, בהפגנה האחרונה, אחרי הרצח של סלומון טקה. אני הייתי שם, גם ב-2015 אני הייתי. וכאילו, אחרי שהייתי בהפגנה וזה, בסוף, אז כאילו היה את כל הבלגן. איזה בואי, תארי את הבלגן, מה זה הבלגן הזה? השריפות צמיגים וכל השוטרים, האלימות וזה. ואחרי כל ההפגנה הזה, אז כאילו, נגיד בעבודה וברחוב, כאילו, אנשים הסתכלו עליי כאילו בצורה מוזרה, כאילו. איך אתם... רק בגלל שהייתי אתיופי. כן, גם, וגם בגלל ההפגנה, כי היה יותר מדי. כאילו, זה לא שראו אותך, זה לא שראו אותך שם אלא... נכון, בכללי, כן. גם לי יכולים לראות, אלא היו יכולים לראות ככה. אבל יש כאלה גם שאמרו לי, כאילו, כל הכבוד שעשיתם את זה, זה כאילו, אולי זה יביא שינוי, תעשו עוד פעם ודברים כאלה. וכאילו, ויש כאלה שגם כאילו, הם אמרו למה עשיתם יותר מדי רעש, ולמה כאילו, כי הם רגילים לאתיופים המסכנים והשקטים, שכל דבר שהם אומרים להם, כאילו, הם יעשו. והם לא רגילים לכל הבלגן שהיה שם. ואני חושבת ש... כן, אם נמשיך לא להתפרע, כן, לצאת, להפגין כמו שצריך, זה כן יביא שינוי, אם לא עכשיו, כאילו בעתיד. ואיך את רואה את החלק, התגובה של השוטרים כלפי ההפגן הזאת או ההפגנות האלה שהיו? לא, אני, פחות או יותר אני רואה קצת שינוי, כאילו לטובה. וכאילו פחות, גם אם אני רואה נגיד בשכונות וזה שעוצרים ילדים וזה, לא באים וישר שואלים אותם ו... לא, כל מיני דברים שהיו עושים לפני, אז כאילו פחות עכשיו. יש פחות. כן. לא? אני חושבת שבהפגנה האחרונה יצא הרבה כעס, גם של העדה וגם של הציבור על העדה. העדה הייתה מאוד כועסת. על כל מה שקרה. על הרצח, על כל הזמן הזה ש... על הרציחות, בוא נגיד, ככה. הרציחות, על היחס בכללי. ופשוט... כולם יצאו להפגנה, כאילו, אני ראיתי הרבה אנשים שיצאו להפגנה, שאני מכירה. ופשוט, זה גם רץ ברשתות החברתיות, בפייסבוק, באינסטגרם, אנשים מעלים מיקום, וישר כולם הלכו להפגין שם. ראיתי ברחובות, בנתניה, בתל אביב, בכל מקום, שכל עיר חסמו כבישים. וזה עצבן אנשים שחסמו את הכביש, והרבה אנשים אפילו לא ידעו בהתחלה מה הסיבה. שאלו למה אתם עושים את זה, למה אתם חוסמים, למה אני צריך לעמוד בפקקים. ואני ראיתי אנשים שפשוט עמדו והסבירו שלמה ילד צריך להירצח ואתה מתלונן על פקקים. ו... מה היית יכולה לעשות משטרה במקרים האלה, בהפגנה הזאת? אני חושבת שהם יכולו להשתמש בפחות אלימות, כי אני חושבת שהאלימות התחילה מצד המשטרה, ואנשים פשוט הגיבו לזה בהגנה עצמית. זה כל מה שקרה. גילי, את המרכת שעוד שעצ'ן נזי אותת, אתם דאגי לדעות שמשטרה, או אם אמרו פוליס, מן לאו. יהיה פוליס מננת, יהיה פוליס תגבר, יהיה פוליס סלטן, יהיה פוליס מבט, מנדן לאו. איין דנדו אותת, בגלו, ביון, כלג'נתם ג'מרוס כהון, סלי פוליס יעלו גנזבי מנדן לאו, מן נבר. ללם דוגמו, בקרבה נופות גזיית, לברות אדמאות שסלמאו סלפות שבמימלכת יגעת המצ'אונה, יתסמצ'או סימית, יסרו תעשה מן נברה. ימילותון דייקאות שאנסתן נוסנו היה יקוינו, נסו איתן שעלה צ'און יחל, אסטיית סיסרת אוקויתואל, ננתם בנזיות עת לג'וד שאסטיית נרקצ'ו, נתם המנהלן, እንግዲህ ለዛሬው ያዘጋጀነው ልዩ ፕሮግራም ወይ ደግሞ እሽ አልማልዳ በልሰኘው ልዩ ዝግጅታችን በዚህ አጠቃለናል እናንተም እዚህ ድረስ መጣችሁ ሐሳባችሁን ስላካፈላችሁኝ በጣም አመሰግናለሁ ጎበዝ ሆኖ በርቱ እላችኋለሁ ተመልካቾችም በዚሁ ሰላምታችኋለሁ ለላ ጊዜ ለላ ፕሮግራም እንደገና ተመልሰን እንገናኛለን ደህና ሁኑልን